לזירה המשפטית, שמענו הרבה משפטנים ביממה האחרונה, נדמה לי שעמדה כזאת לא שמענו, מדיקן פקולטה למשפטים. שלום פרופסור יובל אלבשן. שלום וברכה סיוון. דיקן הפקולטה בקריה האקדמית אונו, ואתה אומר הכל סיפור של מרכז ופריפריה? אמת. צריכים, אני, כשאני רואה את התמונות של אלאור עזריה, ליבי באמת נחמץ. אני לא מדבר על הכרעת בית המשפט, אני לא בא להתגולל על השופטים, ויותר מזה, בית המשפט הוא היחידי שעשה את מלאכתו נאמנה. אבל כל השאר, אנחנו נטשנו אותו, והיה כל כך קל להתנער ממנו, בגלל שהוא לא אליטה, בגלל שהוא פריפריה, בגלל שהוא מרמלה, בגלל שהוא מזרחי. ואני חושב שעם כל, אני יודע שאנשים נעים בחוסר נוחות, נכון. אבל אני הראשון, אני כמשפטן, הרבה שנים יודע שמשפט זה לא מדע. משפט זה תופעה חברתית מושפעת מהרבה דברים. ואם הייתה, אם עזריה היה בא מאופרה, או מכוכב יאיר, או מתל אביב או מירושלים, ואם ההורים שלו היו מהאליטה, או המעגל החברתי שלו היה מהאליטה, הסיפור היה אחר, סיוון. מה זאת אומרת? לא, לא, תמיד יש עובדות, אבל יש לנו קווי, אם הכל היה נפסק לפי עובדות והכל היה מדעי, לא היינו צריכים סנגורים ולא היה שופטים והכל היה ממוחשב. לעובדות אפשר לתת פרשנות, והשאלה הייתה איזה קו הגנה. עכשיו, מהרגע הראשון הוא ענה בול לסטיגמה. ביתר ירושלים, לה פמיליה, כהן הצדק, לייק לצל, הוא נראה כמו שהוא נראה, הוא בא מרמלה, הוא הדמון, ישר מביאים אותו אזוק לבית הדין, כאחרון ה, לא יודע מה, המאיימים על שלום הציבור, ואז מכניסים אותו לבית המשפט ישר, וקו ההגנה, בגלל שלא היינו שם, בגלל שהוא לא אליטה, אלא רק הפריפריה, השארנו בעצם את הרחוב ריק. וברחוב הרי... לבקום הזה נכנס שרון גל. נכנס שרון גל כדוגמה, כסמל, אבל לא רק. גופשטיין. נכנסו הפלנגות, ונכנסו לפמיליה, ונכנסו כל אותם נוער גבעות למיניהו, והם נתנו לו את העצות שלהם, ובכך הם בהרבה מובנים קבעו את גורלו, מה שראינו אתמול. אז סליחה, אם הוא בן של פרופסור יובל אלבשן, שמסתבך כך חלילה, מה אחרת בתסריט? מה אחרת? שתי אופציות. אני עושה את מה שטוב לבן שלי, לילד שלי, ואגב, או הילד של כולנו, עוד אמירה אומללה של הרמטכ"ל. מה זה אומר? שני קווי הגנה שלא בדקנו. אחד, זה טעיתי טעות. טעיתי, נבעלתי, עשיתי, אני לא גיבור ישראל, כי ברגע שאישרנו לימין ולגופשטיין לתפוס אותו, אז הוא גיבור ישראל והוא הרג ערבים ואישר כוח. לא, עשיתי טעות, נבעלתי, פאניקה. יש לנו הגנה במשפט האמריקאי לשוטרים שיורים באנשים שהזוקים, אחרי שעתיים אחרי האירוע, כל עוד הם בתוך הזירה, יש משהו שנקרא אוטיזם של אוטומטיזם. הנה, אז יכול להיות שזה אחד, שתיים, להגיד כן, הוא עשה את מה שהוא עשה בכוונה תחילה, אבל הוא ביצע הנחיות. מי נתן את ההנחיות? היו שרים שאמרו, והיו שרים, והיו חכים, והיו רבנים, והיו אישי ציבור, והיו מפקדים, כולל במילואים, שאמרו שלא יכול להיות שמחבל יצא חי מזירת האירוע. תשמע, זה נשמע שאתה יכול להצטרף לצוות ההגנה על האירור. תשמעי, את מבינה מה מכעיס אותי, סיוון? אם זה היה אליטה, היה שם שמואל תמיר, ושמואל תמיר לקח את משפט גרינוולד והפך למשפט קסנר. מישהו היה צריך לקח את משפט עזריה ולהגיד, הוא שינגים אל עזריה, בואו נעמיד לדין את כל, בואו נביא כדי הגנה את כל בחירי צהל שנותנים לרבנים ולכל מיני אנשים להסתובב בפנים. בואו נביא את כל השרים שאמרו את מה שאמרו, ואז, את יודעת מה היית רואה? היית רואה, היית מקבלת עסקת טיעון? נוחה יותר. נכון, זה רגע לא על הפרק. העסק הזה היה נגמר אחרת, כי עם כל הכבוד, המשפט במובן זה צריך ללמוד צניעות, וגם צריך להודות. יש לנו עדיין איפה ואיפה, ואני כשאני רואה את הסיפור הזה, וגם אני רואה את מחיות הכפיים, שמקבל אייזנקוט על זה שהוא אומר, הוא לא הילד של כולנו, וכולם כל כך בקלות, ובמהירות מתנערים ממנו, והוא באמת פשע, אני לא אומר שלא, הוא פשע, אבל עדיין הוא הילד של כולנו משעה, שאנחנו תפרנו לו מדים, וחייבנו אותו ללבוש אותם, וגם שלחנו אותו למקום הנורא הזה ששמו חברון. בעצם, מה אפשר לעשות עכשיו לאור כל מה שאתה אומר? תראי, קודם כל אני מקווה שבגזר הדין, השופטים, אני קראתי את פסק הדין, אפשר לכתוב פסקי דין בהרבה מאוד דרכים, את שאלת אם יש חמלה לפני שורת הדין, לי נשמע שהוא הרגיז מאוד בגלל הקו הזה. אפשר גם כאן. הוא גם שינה גרסאות, אפשר להבין אותם, הם בעצם אומרים הוא שיקר לנו על ימין ועל שמאל. למה הוא שינה גרסאות? כי הוא לא קיבל עצה טובה. כי אם הוא היה מקבל עצות טובות מההתחלה, זה היה סיפור אחר. ויינרוט נותן עכשיו עצות לביבי, לא לאלאור עזריה. בדיוק, ואז הוא לא עושה את הטעויות מההתחלה. מי שאין לו ייעוץ משפטי, מי שאין לו נגישות, מי שמסביבו רק הפלנגות, אז הוא מקבל עצות גרועות, ואז הוא מתחיל לשנות ולזגזג. עכשיו אני רוצה לקוות שהשופטים יעשו בגזר הדין, יבינו שמדובר רק בשין גימל, יבינו שאי אפשר, כמו בפרשת טבח כפר קסם הנורא, אי אפשר להשים את גבי דהן למטה ואת התוראים שלו בלי לתפוס את אלוף משנה, איך קראו לו, יששכר שדמי, ובלי לתפוס את רב סרן מלינקי. ואותו דבר, מאחר ופה אין לנו לא את שדמי ולא את מלינקי, ואין מפקדים ואין רבנים ואין שרים, אלא רק החייל שלמטה, יעשו איתו, אני מקווה, דין מקל. ואם לא, חנינה בעיניי, זאת דרך נהדרת. אם לא תפסנו ביציאה הקודמת של עסקת הטיעון, בוא נצא מפה. כי זה עניין שלא בכך היה צריך להגיע למשפט כמו שהוא הגיע. ודאי, מעניין. אני חושבת שזה היה עוזר לא רק לו, אלא לכולנו, לכל החברה הישראלית, הליך הרבה יותר מצומצם ושהיה נגמר כבר מזמן. נכון, ובואי נהיה כנים. התגובות, הקלות הזאת, לבוא, רמטכ"ל, אני מצדיע לאומץ שלו, אבל לבוא ערב לפני פסק הדין ולהגיד את האמירה, הוא לא הילד של כולנו, עם כל הדברים האלה,
אני לא בטוח שאם זה היה מישהו מהאליטה, היו מעיזים לעשות את זה, וליבי נחמץ. ברור. דוקן הפקולטה למשפטים בקריית אונו, פרופ' יובל אלבשן, תודה רבה. תודה לך, סיוון.